שני. מי שרוצה לעמוד לתמונה שלי. רגע, רגע, רגע. בואו נשמע את הסיפור. נשמע פה את הסיפור. שלום, שמי אפרים מקריית ים. במלחמת העולם השנייה, מטוסים גרמנים נאצים הפציצו את העיר יאסיס ברומניה. ושם בחור אחד נפצע קשה ברגלו. כל צוות הרופאים שטיפלו בו אמר שחייבים לקטוע לו את הרגל. רק הוא ועוד רופא אחד התנגדו, בסוף התקבלה דעתם. הוא נשאר נכה, רגל אחד קצרה, אבל עם שתי רגליים. אחרי המלחמה הוא התחתן, וצד שליחי סוכנות באו לארץ. עד אז לא ידעו מה זה ישראל כמעט. פלסטינה, ארץ ישראל, לא מעבר לזה. נסעו ברכבת ליוגוסלביה, ושם עם האונייה כנסת ישראל באו לארץ. האונייה כנסת ישראל זו אונייה מיוחדת, לפחות בגודל שלה, מספר הנוסעים. הם הפילו לארץ. האונייה נתפסה על ידי האנגלים, והם הוגלו לתפריסים. כיוון שאשתו הייתה בהיריון, הורשו לעלות לארץ. זה מבדיל בין המילים להפיל, שזה בלי רשות, ולעלות זה עם רשות. ועוברו למחנה מעפילים, קפריסין. שם נולד להם בנם. אחרי כמה זמן שוחררו, ותסתדרו. הם עברו לבית עולים, שלבו לתל אביב, יפו. כיוון שהיה צריך טיפולים, נשלח לבית חולים הדסה. קיבל פתק יהדות, לך לפה, לך שם ואיר שם, אני לא יודע לך את הסופם, ובכל מקום תגיד ותבקש שיסדרו לך, ומשוכן באילן בבית מלון. הדברים האלה, הוא אמר לי כמה שנים לפני שהוא נפטר. בא לבית מלון, בבוקר קם ללכת לאוטובוס שלי נוסע להדסה, ומתברר שהוא פספס את האוטובוס. זו הייתה פעם יחידה שהוא לא יקבל לפישון. המלחמה גרמה לו להיות ערוך כל הזמן, שלא נזכת לשון נורא. טוב, מה עושים עכשיו? הוא צריך להגיע להדסה, ומשם ממשיכים הלאה. טוב, תעזור חזרה לתל אביב. חוזר תל אביב, ומתברר שהוא פספס את השיירה המפורסמת. והאיש הזה, אבא שלי. אבא, אבא. אבא, אבא. תודה רבה לליאור. חבר'ה, בואו. בואו בבקשה, כנסת.